ורבי קלמן רוצים מאוד מאוד לאכול את מטבח חמור מתוקה של חנוכה. אשתו חנה זלדה מראה לו לאט לאט שלהכין לביבה זה לא פשוט בכלל. ובאין רצון, למעשה יש לעבור הרפתקות. האם יוכל רבי קלמן לביבה? ומה עם חנה זלדה? על כך בהצגה הבאה, קבלו במחיאות כפיים סערות את המספרת מיכל! תודה לגלי מאי. אנחנו רוצים לספר את הסיפור על רבי קלמן וחנה זלדה, ובשביל זה צריך את רבי קלמן וחנה זלדה. קבלו בבקשה את שי בן יהודה, אבא של ינון, בתור רבי קלמן. רבי קלמן! אהובתו הנפלאה והעדינה והיפהפייה, את אשתו גבי, זה רבא של גבי, חנה זלדה. אז חנה זלדה מקבלת את הקמח שלה להכין לביבה. טוב, היא לא כל כך מקבלת, אבל אחר כך היא תקבל. מה חסר עוד בשביל להכין לביבה? שמן זה חשוב מאוד. אז עכשיו בשביל שמן צריך לחכות עד שרבי קלמן יקבל עוד פעם לביבה? נראה מה קורה. הנה חסר אותה אשתי האהובה, הנה לך הקמח להכין לביבה. בחנוכה נפשי מחשקה לאכול לביבה, חמה ותשקה. אצלי בביבה, שמן לא נוכח בעלי היקר, שוב משמש רבי קלמן אותיו, חובש טובתו ונועל מגפיו, השוב כדוהר אז יש לנו קמח, ויש לנו שמן. עכשיו אפשר להכין לביבה? לא! גם תפוח אדמה, ובמתכון הזה בדיוק לא צריך תפוח אדמה, אבל זה נכון, אין לנו סוכר. מה יהיה איתה? מה יהיה? הנה חנה זלדה אשתי האהובה, הנה לך לביבה. בחנוכה נפשי מחשקה לאכול לביבה, חמה ותשקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, אין סוכר! תביא סוכר לקמצן! סוכר! אפשר להכין לביבה, בלי טיפת סוכר. למה להיות סוכר? עייף רבי קלמן נפשו עצובה, נועל כיפות וחושב אל לביבה, ופשוט הוא חוזר. אז מה נשאר?
אז יש לנו קמח, ויש לנו ויש לנו אפשר להכין לביבה? לא! למה לא? אין בצק! אבל בצק עושים את זה כי לחנה זלדה שלנו נורא כוח, ואני גם אומרת אם יש לה כל כך חשק, ונראה לי שדוד נורא התעייף מלהחזיק ככה. ניתן לו להחזיק עוד קצת? כן! קדימה. מי אמר? לחנה זלדה זוגתי. הסוכר הכי נפלא. אז רבי קלמן חולץ בגבה, לובש מוזיקה, ממשיך שלוחה, ולש הבצק, יוצק ויוצק, צוחק אחרון, ומי שצוחק, אוי זה מתנפח, חלש אותה, בחנוכה נפשי